אנחנו רוצים לעסוק בנושא הדתה במערכת החינוך, שעלה לאחרונה שוב ושוב לכותרות. במקרה האחרון, הורה לתלמידה בכיתה ה' בכפר סבא, פרסם השבוע את מערכת השעות של ביתו, שבה לכאורה ריכוז יוצא דופן של לימודי יהדות ותרבות ישראל, על חשבון מקצועות כמו מתמטיקה, אנגלית וגיאוגרפיה. אז האם ההכחשות במשרד החינוך לא מעידות על המצב האמיתי בשטח? אנחנו אומרים עכשיו שלום לרב אורי רגב מתנועת חדוש ולרב עמיחי אליהו. שלום לשניכם. אז מה? מסתירים מאיתנו משהו? הדתה משתוללת ו... אנחנו עדים בתקופה האחרונה לניסיון של גופים בציבור הישראלי לשסע, לפלג את הציבור בישראל. ראינו את זה אתמול גם בכתבה של, ערוץ 13, שהתגלה שם שזה כל מיני נתונים שמזינים אותם אנשים שמעוניינים לפגוע בלכידות הציבורית, בזהות היהודית. זה קשור? אתה קושר בין הדברים האלה? בוודאי שזה קשור, זה אותם גופים, הם מזינים אחד לשני, הם נותנים אחד לשני, הם מכינים את הידיעות מראש. אני מקווה שהוא לא ראה את הדברים, כי הדברים שם חמורים, אבל ראינו את זה גם... אבל רגע, כשיש מערכת שעות, הוא לא המציא אותה, הוא לא פיברק אותה, נכון? מה זה? קודם כל ראיתי נתונים שמפקפקים את זה, אני לא ירדתי לעומק. אני כן זוכר שהחרימו את עומר אדם. אני זוכר את המקרה שבו דוקטור... אנחנו רואים את זה, הנה, זו מערכת השעות על המסך. אפשר לראות באמת, זה ממורכר בצהוב, כל השעות של... לימודי יהדות והפריפריה של היהדות, כן. אנחנו זוכרים שהחרימו את עומר אדם בגלל שהוא לא הסכים להופיע בשבת. זוכרים את המקרה של התפילין שנלחמו בהם. אני רוצה לומר לכם, הציבור חבל שלא הביאו לפה יהודי חילוני. אני כל פעם אומר לכם, תביאו לפה היהודי חילוני שידבר. הם לא מייצגים את הציבור החילוני, הציבור החילוני הוא מסורתי. מי זה הם? יובל המבולבל. רגע, יובל המבולבל שאומר שמע ישראל. זה לא לגיטימי. יובל המבולבל שמלמד ואהבת לך כמוך. זה לא לגיטימי. זה לגיטימי. הוא גם מאוד פופולרי בקרב ישראל. נכון. והפורום החילוני על אגפיו נלחם בכל נקודה של זהות יהודית. האם הסיפור הזה של ההורה יכול להיות שהוא גם קשור לאחד מהארגונים האלה? בוודאי. זה הופיע בתוך הפורום, בתוך מה שנקרא הפורום החילוני. אז בואו נאפשר לרב אורי רגב מתנועת חדוש. חידוש. חידוש. חידוש לחופש דת ושוויון. לחופש דת ושוויון. כן. כצעקתה. בוודאי. וחמור יותר. קל לרב אליהו. דבר איתנו בנתונים. הוא לא צריך, בוודאי. הוא לא צריך את העובדות. דעתו קבועה מראש. הדתה שמה דתה. והעובדות לא מעניינות. כן, אנחנו סקרנו באמצעות אחד ממכוני הסקרים המובילים את יחס הציבור לשאלת הדתה בחינוך. וכדי להיות מדויקים, עשינו הבחנה בין אלה שיש להם ילדים או היו להם ילדים במערכת החינוך הממלכתי לבין אלה שלא. החדשות הטובות הן שהציבור אכן רוצה לימודי יהדות. אלא שהוא רוצה לימודי יהדות פלורליסטיים. ומיד אומר מה זה, והמעניין הוא שלא רק הציבור החילוני רוצה לימודי יהדות פלורליסטיים, גם הציבור ששולח את ילדיו לחינוך הממלכתי דתי. אבל קודם כל לעובדות, 82% מהציבור החילוני אומר, יש הדתה ואנחנו מתנגדים. רגע, שנייה, כן. אני שמה פה, כן. אני יודע, יכול להיות שבגלל ששכנעו אותו שיש הדתה, אתה יודע, יש פה איזה מערכת כזאת שמזינה את עצמה. האמת היא שהשאלה אני, הזאת, אני השאלה רוצה, הזאת מעניינת אני, אותי לא, מאוד. אני גם רוצה להגיד משהו, כן. יש לי ילדה בכיתה ד', לא אנקוב, בית ספר חילוני בתל אביב. לא היה שם כמעט, לא ראיתי שום הדתה, לא במערכת של השנה שעברה וגם לא במערכת של השנה, אז אני כאילו, מהניסיון שלי לא רואה, זה לא פוגש אותי. אני אומרת אולי, אבל כל הזמן מדברים על הדתה, אולי אני מפספסת משהו. הרי הדתה אין משמעותה שלכל ילד בכל בית ספר יש הטפה דתית. המשמעות של זה אז אני רוצה להגיד, מהניסיון שלי זה לא פגש אותי בשום צורה ודרך. אבל אנחנו רואים את התיאורים של מהן העמותות והגרעינים התורניים שתמכו בהם במיליוני שקלים, משרד החינוך ומשרד החקלאות, שתפס אפוטרופסות על הגרעינים התורניים. ואנחנו יודעים מה תפקידם, ואנחנו יודעים מה התוכניות שלהם, ואנחנו יודעים מה הסיורים שהם עורכים. אני אספר לך. ואנחנו רואים את ספרי הלימוד. אז על הדברים האלה, לדברים האלה אין שאלה, אבל הדבר החשוב הוא, א',
הציבור ששולח את ילדיו לחינוך אומר, יש הדתה ואנחנו מתנגדים לכך. והדבר השני החשוב הוא, כאשר אנחנו שואלים את השאלה, האם, והניסוח הוא כזה, האם אתה מסכים או לא מסכים למשפט הבא? אני תומך בהכללת תכנים של המורשת היהודית במסגרת החינוך הממלכתי, בתנאי שתכנים אלה ישקפו גישה פלורליסטית ויציגו בפני התלמידים את מלוא קשת הגישות, כולל הגישה החילונית, הדתית, אורתודוקסית והדתית הלא אורתודוקסית. אבל התשובה היא, רוב עצום רוצה בזה. אני לא יודעת מי עשה את זה. אני אומר לך, מי עושה את זה מכון רפי סמית, אבל סליחה, אני לא יודעת, אני לא, זהו, בדיוק. אז קודם כל נפסול את מכון הסקרים. שנית נפסול את אלה שהזמינו. גבירתי. אדוני, קודם כל בוא נוריד את הטון, בוא נוריד את הטון. הזמיני את סקר עם השאלה הזאת. אדוני, בוא נוריד את הטון. אני בן אדם ספקן, אני שואל את השאלות. כן, בבקשה. אני רוצה לומר, אני מתעסק הרבה במה שידידי המכובד פה הזכיר, מה שנקרא הדתה. יהדות, ואני עובד עם הציבור החילוני, יתרה מזו, אני גר ביישוב חילוני. הייתי גם ראש גרעין בעברי, ואנחנו מתעסקים ברוב הציבור בישראל. רוב הציבור בישראל הוא ציבור מסורתי, שרוצה שאנשים ידברו על ואהבת לרעך כמוך, אני השם, שלא מפחד לדבר על, להניח תפילין, שלא מפחד להגיע, אנחנו עושים אירוע עוד מעט בכותל. 250 קהילות מגיעות לכותל, כולם ציבור שלא חובש כיפה. אני אגיד לך מה מפריע לי. מפריע לי דבר אחד, שאתם מתיימרים לדבר בשם הציבור החילוני. ואתם לא הציבור החילוני, אתם מכחישי יהדות. מכיוון שאתם רודפים אחרי כל מי שמחפש יהדות. ביקשתי להקרין פה סרטון של יהודי חילוני שאומר, אני רוצה שהילדים שלי יכירו מה זה שמה ישראל. אני רוצה שהילדים שלי ידעו מה זה ואהבת לרעך כמוך. אין לנו זכות קיום פה במדינה בלי היהדות שלנו, בלי ההיסטוריה שלנו. אנחנו לא יכולים להמשיך עם הדבר הזה. עם העובדה שהעם היהודי הוא פלורליסטי, ויש בו תפיסות חילוניות, ויש בו תפיסות רפורמיות, ואת כולן צריך ללמד. אני חושב שמה שקורה בתוך המגזר החילוני, זה השתלטות שלכם על התכנים, במצב כזה, איזה דיבורים אלה, כאשר בית ספר ממלכתי דתי מסרב שיתנו לו ספר שבו נאמר שהדישה יכולה לבחור לנסוע בשבת, לא מכניסים אותו לבית הספר, אוסרים על חלוקת הספרים. אבל פה אני מסכים איתך, זה נקרא חינוך? שנייה, אבל בוא תן לי להשלים משפט ואז אני אוכל להבהיר את דבריי. אני בהחלט חושב שראוי שמערכת החינוך תהיה מותאמת לכל הורה. אבל במידה והיא לא יכולה להיות כזאת, אתם במשך שנים דוחפים את התכנים שלכם בתוך מערכות החינוך, בתוך הספרים, אתם עשיתם הדתה פרוגרסיבית חילונית במשך השנים לציבור גדול שהוא מאמין. וזה לא פלא שאנשים מפחדים מהמילה הדתה, כי אתם עושים את זה. ואם תהיו הוגנים, עכשיו בחודש אלול, אנחנו כולנו בימים של התקרבות אחד לשני. תפסיקו עם המסע הזה של השנאה, עם הכחשת היהדות, אנחנו כולנו אחים. אתה צודק, בואו נהיה, אתה צודק, כולנו אחים ברוח מגילת העצמאות. חופש דת ומצפון ושוויון לכולם. יקירי. אתה מוכן לחתום על חופש דת ומצפון ושוויון לכולם? אני מניח שידידי קראת מגילת העצמאות כמו שאני קראתי. אני לא רק קראתי אותה, אני למדתי אותה, ואני עתרתי לבגץ בעניינה. אני חושב שהעקרונות של חופש דת ומצפון ושוויון הם עקרונות שראויים למדינה יהודית. אני חושב שהרצל מדגיש, בזכות הרצל אמר היסטורית, את הרבנים צריך להגביל לבתי הכנסת, לא למשרדי ממשלה. אנחנו צריכים לסיים, ותגובת משרד החינוך. בית הספר בחר לקחת טקסטים מתוך חוברת מאושרת של השפה כדי להתאים את הלמידה לימים הסמוכים לחגי תשרי, זוהי התגובה.